אנחנו עכשיו בכותל המערבי, הכי קרוב שאני יכול להגיע לכותל, צריכים לראות אותו, בזמן קורונה, קוביד 19. הכותל חולק לאינסולות קטנות כאלו, לאים, למתחמים של בדרך כלל 20, תלוי מה גודל המתחם, לא יותר מ-20 איש, על פי חוקי הקורונה. אני לא אגע בכותל, על אף שתוכלו לראות שחלק כן נוגעים לזה, כי שוב, אני יודע, קורונה, לא קורונה. בכל מקרה, יש לי את האלכוהול ג'ל אחר כך. אז זה כן כדאי. בואו נראה לכם מיקום, נראה לכם את המתחם עצמו. גם אם הייתם בכותל או לא הייתם לאחרונה, אתם לא מזהים את זה, זה נראה אחרת לחלוטין. אתה היית פה, שלומי? היית פה בתקופת הקורונה? חדש, מוזר, אה? אהה, יפה מאוד, תהנה. כמה יפה, אה? גם כך הוא יפה. פה את הרוב היהודי. מאחורינו, הרוב המוסלמי נמצא כאן. Thank you.